ובכן, דוקטור משה ברנט, כתמיד, למרות גם התקופה הקשה, אני שמח לראות אותך. גם אני שמח לראות אותך, אלכס. הייתה לנו שיחה, אני חושב, חשובה היום, דיברנו גם על הרבה דברים, על כוס קפה, וזה גם טוב שסוף סוף מצאנו זמן בכל הסומתוכה הזאת להגיע לזה. ואנחנו רוצים לדבר על ההסברה, כן? אני רוצה להתחיל לפחות בנושא ההסברה, ואולי אנחנו אחר כך נגלוש גם לנושאים אחרים. ואתה אמרת לי משהו מאוד ככה שנכנס בי, אתה אומר, אני אמרתי לך כרגיל, אתה יודע, כמה שאני יכול להגיד לאיש כמוך, שאני יודע, רגישות שלך לראש הממשלה וזה, אבל אמרתי לך, לדעתי, יש כמה דברים שאולי קצת לא בסדר בתמונה המושלמת, יש קצת ככה, נגיד אמרתי, הסברה לא עובדת. ואתה ענית לי בצורה מאוד מעניינת, אתה אמרת לי, אבל למעשה לא צריך הסברה, כי אי אפשר להסביר אותנו. אתה יכול להרחיב קצת, להסביר למה אתה התכוונת? לא, המילה לא צריך הסברה, זה היה הקטיפ הזה, אבל ישראל קשה להסברה. כלומר, אתה קשה מאוד להסביר את ישראל, אני מתייחס למשל לדבריו של מנכ״ל האום, מנכ״ל הוא, לא יודע, ראש מזכיר האום. מזכ״ל האום. כמו מזכ״ל המפלגה הקומוניסטית. תראה, יש הרבה אנטישמיות בעולם, זה ללא כל ספק. יש הרבה אנטישמיות בעולם. אנחנו היינו אמורים כאילו להיות מעבר לזה לאחר השואה, ואנחנו לא מעבר לזה, אנחנו בתוך זה. אבל יחד עם זה, יש לנו גם הרבה ידידים בעולם. יש לנו הרבה ידידים בעולם, אנשים שהיו רוצים לעזור לנו, אבל הם לא מבינים אותנו. הם לא כל כך יודעים איך לעזור לנו. ולכן העניין של ההסברה, עכשיו, שאתה אומר להסביר את עצמנו, אי אפשר להסביר את ישראל. התופעה הזאת לא ניתנת להסברה בדברים שאנשים בעולם מבינים אותם. כלומר, מה שאנשים שחיים במדינות מודרניות מבינים. ותמיד עולה למשל, אני דבר, אנחנו נמצאים למעלה מ... כמה זמן עבר מ-67? מ-67, אתה שואל אותי שאלה. 50 שנה. 50 שנה לדעתי. לא, 50 שנה היה ממלחמת יום כיפור. עכשיו חגגנו. אז אנחנו... אז יותר מ-50 שנים. 56 שנים, בדיוק. אתה רואה? 56 שנים. אין עליהם. אם מה שנקרא שטחים כבושים, ואף אחד לא יכול להבין את האירוע הזה. כלומר, אתה שאתה בא להסביר את הסיפור של השטחים הכבושים, מה ההסבר שלך לדבר הזה, לחוסר ההכרעה שקיים לגבי הדבר הזה, מה ישראל רוצה? לא רק זה. כל הסיפור של ההתנחלויות, למשל. אני לא נגד התנחלויות, אגב. אבל איך אתה מסביר את הדבר הזה? מה ההסבר שאתה נותן לתופעה שמדינה מודרנית בוחרת להביע את... לא קיבלה החלטה מצד אחד מה לעשות בשטח, לא קיבלה החלטה ריבונית לספח את השטח או משהו כזה, ומצד שני מתנחלת. מה זה הדבר הזה שקוראים לו התנחלות? איך אתה מסביר דבר כזה? כל הסיטואציות האלה, וזה בא לי לביטוי בדברים של אנטי, שהוא אנטישמי, נו, מנכ״ל ההוא, אני לא אומר שלא, אבל זה בא לי לביטוי בזה העולם מתקשה להבין אותנו. העולם מתקשה, שאנחנו מדברים בשפה אחרת ממה שמדינות מדברות. ולכן הבעיה של ההסברה שלנו היא לא שהיא לא קיימת, אלא שגם אם היא תהיה קיימת, הדבר היחידי שהיא בדרך כלל עושה, זה להגיד שהאויב שלנו הוא רע והוא רע. אתה מבין, הדבר היחידי שההסברה שלנו עושה, היא לא אומרת אנחנו שואפים לעשות כך וכך ואנחנו לא מצליחים. זאת, אלה המטרות של ישראל. הסברה צריכה להגיד מה המדינה רוצה לעשות. היא לא עושה, מה שהיא עושה היא משחקת משחק. אני גם תמיד שאני בחול והייתי בכמה סימפוזיומים, אנשים אומרים לי, אבל יש לך אצלכם אפרטהייד. אני אף פעם לא יודע איך לענות על זה. נכון. איך צריך בצורה, למשל, איך הסברה למשל. צריכה להסביר זה שיש לנו קבוצות שונות של אוכלוסייה. אם אתה שולט בשטחים, אז לכל אחד שמסתכל מהצד, הוא רואה שיש מדיניות אחת לגבי מרחאות יהודים שנמצאים וערבים. איך אתה מסביר את כל התופעה הזו? איך אתה מסביר את הדבר הזה? ואני לא חושב שלישראל יש הסברים. ולכן מה שהישראלים עושים, בדרך כלל אני אומר, הם מצביעים על זה שהאויב שלהם מרע, וכאן הם קיבלו את ההוכחה האולטימטיבית שהאויב הוא אויב גרוע. אבל זה ממצא... אני חושב שבאמת צריך להגיד שאם תחילת אירוע כזה, זוועה הזאת, הטבח, אני לא יודע, פוגרום, אני לא יודע איזה מילה לקחת,
ברור שהוא לא דורש הסברה, בהתחלה זה לא נכון. דורש שום הסברה. האירוע הזה לא דורש הסברה, האירוע נכון. האירוע עומד נכון. בפני עצמו, ואנשים הזדזעו בכל העולם. תראה, אנחנו ראינו פה כל הראשי המדינות מגיעים כן. לפה. אני חושב שזה עוד לא היה בהיסטוריה של מדינת ישראל. זה חלק מהבעיה של התדמית של היהודים. אתה יודע, אומרים, ויש בזה הרבה מאוד מן האמת, את היהודים אוהבים כקדושים או כשטן. כלומר, או שהם קדושים או שהם שטן. האירוע הזה הפך אותנו לקדושים, כן? אין באמצע, והסיבה שאין באמצע לדעתי היא גם, אני לא אומר, יש כאן אנטישמיות לא כל ספק, הבעיה שאין באמצע היא העובדה שדבר הישות הזאת שקוראים לה ישראל, היא לא ניתנת להסבר פשוט. אוקיי, כמו שאתה אמרת לגבי מדינת, אנחנו לא מדינת אפרטהייד, אבל אנחנו כן מדינת אפרטהייד, מפני שמה מצבם של השטחים, מה אתה עושה בקשר לזה, כן? אבל, okay. אבל זה אנחנו איתך כל הזמן אמרנו שהמדינה חייבת להגדיר באופן ברור גם כלפי פנים וגם כלפי חוץ מה היא רוצה לעשות, וגם אני חושב שמ-67 היה לנו מספיק זמן בשביל להחליט מה אנחנו... לקבל החלטה, כן, נכון? אנחנו נכון, לא, נכון. זה לא קרה אתמול. הבעיה היא, אנחנו גם יודעים מה היא הבעיה. ואני אמרתי את זה 1,000 פעמים ואני אגיד את זה עוד. אני יודע, אתה תדבר עכשיו על המדינה היהודית מול ה... נכון, נכון. אנחנו נגיע לזה, אני רוצה כרגע להישאר בתחום ההסברה לפני שאתה לוקח אותי לדברים האלה. אז אם אני מבין אותך נכון, מה שאתה בעצם אומר, אתה אומר, לפני שאנחנו מדברים בכלל על ההסברה, על הכישלון של ההסברה, אני לא יודע, אבל נגיד, אתה אומר בכלל, יש פה בעיה בסיסית וזה לא משנה כמה שלא נעשה. מה להסביר? מה אתה רוצה להסביר? מה אתה מסביר? כן? אני לא יודע, כשמדברים על כישלונה של ההסברה הישראלית, אז אני אומר, מה שמדברים על הכישלון, זה להציג את הצד השני כמספיק סתמי, ויכול להיות שכאן יש כישלון, אבל... לא, יש דברים טכניים, תראה, יש דברים טכניים, ואני יודע, עוד פעם, זה נכון, לא רוצה לגעת ברגישות שלך, אז אני אומר, הממשלה הקדושה הזאת, יש שם קצת כמה בעיות בהסברה, וראינו שרה, שהתפטרה, אבל נגיד זה בסדר, זה לא מפריע לעבוד. כן, אבל זה לא דברים טכניים. אבל אני אומר, נגיד, אתה רואה סקיי ניוז אומרים, אנחנו פונים לזה ולא מקבלים, אבל אלה דברים טכניים. זה אפילו לא, זה לא הדברים שאתה מדבר, שאתה מדבר על כישלונה של ההסברה, בסדר, אז יש שרת הסברה שהתפטרה בגלל כישלון, בסדר. אני לא יודע אגב על למה התפטרה, לא ברור לי, אבל לא משנה כרגע, אני לא יכול לדבר על זה, שאני פשוט לא יודע. לא, אני בסדר, אני מבין את הדברים הטכניים, זה משהו אחר, אבל אתה טוען בעצם שזה, עצם ההסברה היא משימה מאוד קשה. נכון. אתה חושב שנגיד, אני לא יודע, אני רואה את חיזבאללה נגיד, הם עובדים בצורה מאוד יפה, מבחינת ההסברה אני מדבר, כן? ואני גם רואה שאצלהם חלק גדול מההסברה, הוא בכלל מופנה לעולם הערבי, הוא מופנה פנימה. אם אתה תראה okay. את הסרטונים שאני גם משחרר אותם מדי פעם, גם בערוץ הטלגרם שלי, הסרטונים האלה הם בכלל רובם ככולם הם בערבית. זאת אומרת, זה okay. מופנה קודם כל לבייס שלהם דובר ערבית. ופה אני רוצה לשאול אותך עוד פעם, הממשלה הכי טובה שיש לנו בכל הזמנים והכל, למה היא לא פונה גם עם הסברה כלפינו פנימה? אני מדבר כרגע עכשיו לא... כלפי מי? כלפינו. זאת אומרת, אני יכול להגיד לך שאנחנו כבר שבועיים יותר בתוך האירוע הזה, האם אתה, אני, מישהו מבינים בדיוק מה אנחנו הולכים לעשות? האם הדברים האלה סודיים? מה קורה? לדעתי אגב, לדעתי, חד משמעית יש כאן דברים סודיים. לא, זה אני מסכים. במה שאירה, יש דברים, אבל עוד פעם אני אומר את זה סתם מתוך זה, שחוששים לומר אותם. אבל הראש ממשלה או מישהו אחר לא צריכים לפנות אלינו ולהגיד, התוכנית שלנו כן, זה נכון. וככה, המטרות שלנו הם כאלה. המסורת הזאת, אתה צודק, המסורת, קודם כל אין לנו מטרות, עוד אני מדבר על זה, אבל המסורת שלנו היא באמת נעדרת את הדבר הזה שאתה אומר אותו בצדק, של פנייה של ראש ממשלה, או שזה פנייה לאומה מה שנקרא, אני לא חושב שזה סתם. ואני מסכים איתך לחלוטין, אז אתה לא היחידי שאני שומע אותו אומר, זה שחסרה, עד היום מנתניהו הייתה חסרה פנייה לאומה, מה שנקרא, שנדרשת בסיטואציה מהסוג הזה, היא לא הייתה, נכון.
תראה, אז אם אנחנו, תראה, אנחנו מדינה דמוקרטית, נכון? וגם כשיש החלטות שהן כאלה, לא יודע, להיכנס לעזה, לא להיכנס לעזה, איך לי... בכלל, עכשיו, כרגע החלטות הן נוגעות בהרבה מאוד אנשים, הרבה מאוד אנשים מגויסים. המדינה בכלל יכולה לצאת למהלכים כאלה בלי שהיא מסבירה לאזרחים שלה מה היא רוצה לעשות. חוץ מדברים כלליים, הם ישמעו את זה, הם יפחדו, אנחנו נרסק אותם. אני רוצה, אתה יודע, זה, אלה דיבורים שאני יכול לדבר אני בערוץ היוטיוב. אבל אני לא מנהל מדינה. תראה, כרגע הזעם הוא כל כך גדול, שהמוטיבציה קיימת, אבל אני מסכים איתך לחלוטין, שאחד הדברים המדהיגים במהלך הנוכחי, הוא שעדיין אין מטרות מוגדרות למה מטרתה של הפעולה של, מה מטרתה של ישראל במלחמה הזו. אני לא חושב, ואנחנו דיברנו על זה גם בצהריים, אני לא חושב שהוגדרו מטרות, העניין הזה של לרסק את החמאס או לחסל את החמאס, זה לא יכול להיות מטרה. ושתמיד עולה השאלה, מה זה, מתי אתה יודע שחיסלת את החמאס או ריסקת את החמאס, ואז אתה תגיד, כן, עד שאחד לא יוכל, ולכן אני חושב שהמטרה, הטעות הגדולה, ואני אומר את זה, תשמע, אנחנו הולכים לקראת מהלכים לא פשוטים, אבל אין כאן מה לעשות, היות והרוח הגלית של הדברים זה שיוצגו כוחות קרקע לתוך רצועה, וזאת הרוח הגלית, לעשות את זה ללא מטרה ברורה, זה בעיה גדולה מאוד. אני חושש מאוד שאנחנו הולכים, שמה שיכול להיות כאן, אני לא אומר שאני, אני לא יודע, תראה, יכול להיות, אני אגיד קודם מה אני חושב שצריכה להיות המטרה. המטרה של הפעולה הזו צריכה להיות כיבושה המוחלט של הרצועה, והישארות של ישראל שם לנצח נצחים, משהו בסגנון הזה. זו צריכה להיות המטרה, וצריך להגיד את זה, מפני ש... להגיד את זה, עכשיו, למה לא, למה זה לא נאמר? אז אני אגיד, זה לא נאמר, קודם כל, יכול להיות מתוך רצון ליצור ערפל מדיני, כלומר, שברור לכולם שזה מה שיקרה בסופו של דבר, ודבר שני, שזה לא נאמר, מפני שההתרה הזאת, המצרת המלחמה, יכולה לפעול בדיוק בכיוון ההפוך, לא בכיוון של נתינת דחף לישראלים לפעול, להכניס דמורליזציה, מפני שצריך, מה שקרה כאן עד היום, זה שלמה, אמר את זה יפה מלך, למה עד היום לא כבשו את הרצועה? מה הבעיה הייתה עד היום לכבוש את הרצועה? למה? ובכל הסבבים הקודמים, וכל אלה שהציעו לרסק, הם לא הציעו את הדבר הברור מאליו, לכבוש אותה. ולמה זה לא יצא? מפני ש... ישראלים לא היו מוכנים, לא בהכרח לשלם את המחיר בנפש, אני אומר, לא בהכרח זאת הייתה הבעיה, גם זאת הייתה הבעיה, אבל הם לא רוצים את רצועת עזה, הם לא רוצים אותה תחת אחריותם, אתה מבין? ולכן אם אתה, ולדעתי, אם אנחנו לא פותרים את המשוואה הזאת, כלומר, להגיד שאנחנו כובשים את רצועת עזה, ובאיזשהו שלב, בשלב הראשון, קודם כל אנחנו שולטים בה, אף אחד אחר לא ישלוט, זה דבר ראשון. ועדיין יש שם אוכלוסייה אזרחית, והחלומות, אתה יודע, את הטענה, אם יברחו, יבלו, אני לא יודע מה יהיה, תישאר אוכלוסייה, עדיין מדובר עליהם, 2 מיליון אנשים, ותישאר אחרי כל המהלכים שישראל תעשה, וגם אם היא תגרש, וגם היא תגלה, ותישאר שם אוכלוסייה אזרחית, לדעתי לא מבוטלת. אתה צריך לומר מה אתה מתכוון לעשות עם עזה. ואת זה ישראלים לא רוצים. גם אחרי הקטסטרופה הזאת שאנחנו מדברים עליה, זה לא, הסימון כאן לא ירד, אבל הסימון שצריך לרדת, שאתה צריך להיות הריבון בעזה. ואני לא בטוח שישראל, ואכן אם אתה תכריז את זה כמטרת מלחמה, אני לא יודע באיזה מידה זה ישמש כמשהו מדרבן ומוכן. אז לכן יכול להיות, אני אומר יכול להיות, כולם יודעים, תראה, אם אתה, שאתה אומר לרסק את שלטון החמאס, למה אתה מתכוון? איך תדע ששלטון החמאס מרוסק? כאשר יש שם שלטון אחר, זה הדרך היחידה לדעת את הדבר. אבל זה שימוש למעשה במונחים שאתה לא יכול לעמוד אחוריהם. כאילו, אם אתה אומר לי, המטרה שלנו לרסק את חמאס, אני לא יודע מתי מגיע אותו ריסוק החמאס. אז אני אומר... נראה אומרים בכוונה משתמשים במונחים כאלה. נכון, אתה משתמש במונחים כאלה, מפני שאתה לא יכול להשתמש במונח כיבוש. אתה לא יכול להשתמש במונח כיבוש, ואני אומר, הדרך היחידה לדעת ש... לא רק זה, אתה... תראה, ללא כיבוש אתה גם לא תוכל לרסק את שלטון החמאס. אתה לא תוכל לעשות את זה. אתה צריך להיות כובש, וזה יכול לקחת די הרבה זמן כל הסיפור הזה. כן? אז
אני אומר, אולי מה שמתהווה בסופו של דבר, זה יתגלגל לדבר הזה, או שנתניהו, הם יודעים שזה מה שהם הולכים לעשות, והם לא אומרים את זה. והם לא אומרים את זה. זה יכול להיות, כן? אבל אם אני לוקח את מה שקרה בסבבים הקודמים, הסכנה הגדולה שאנחנו נקלעים אליה, שאנחנו יכולים להיות מה שנקרא, לקבל משהו מאותו דבר. כלומר שזה יהיה סבב נוסף במסגרת הסבבים, שישראל לא תשלוט ברצועה, לא תכבוש אותה, ויכול להיות יעבור עוד שנה, שנתיים, עד שכל העסק הזה יתחיל להתאושש ולעשות מחדש. זאת הסכנה הגדולה שאני רואה בדבר הזה. והקטסטרופה הזאת הייתה צריכה להיות מתועלת אולי עם, על ידי ההנהגה, להגיד את הפעם הראשונה, להגיד את הדבר הזה, שאנחנו כובשים את הרצועה, שאנחנו רואים בזה את הפתרון. הזעם הוא כל כך גדול, האנרגיות הן כל כך גדולות, אולי הציבור היה מקבל את זה. אבל אני אומר לך, אני לא בטוח, לכן אני לא חושב שהסימון ירד בקשר למה שנדרש כאן. אני לא בטוח שהציבור יקבל את זה. לא יודע פשוט. ולכן כל הסיפור הזה של מטרת המלחמה נשאר, ואני כאן מסכים איתך, מטושטש. ומה שאותי מפחיד, שאנחנו מקבלים עכשיו כל מיני החלטות, ואנחנו, למעשה, אנחנו כעם, אנחנו לא מבינים על מה אנחנו כביכול חותמים. זאת אומרת, אם הוא... על מה אנחנו מה? על מה אנחנו למעשה חותמים, כן? אנחנו שולחים עכשיו... מה העניין החתימה? לא, אני אומר חתימה בצורה... לא בצורה ישירה, אבל אני אומר, אנחנו עכשיו שולחים את הצבא שלנו, שהוא צבא העם, כן. זה משימה, אני רוצה לדעת לאן אנחנו... לא רק זה, גם הקורבנות, על מה... אני רוצה לדעת על מה... החושר התכלית של הדבר הזה. נכון. אם אתה הולך עכשיו ומדברים, אני לא יודע, כמויות כאלה של נפגעים שיכולות להיות, לשם מה הדבר הזה נעשה? מה המטרה? אני לא רוצה שזה יעשה לשם איזושהי תמונת ניצחון. נכון. ממש לא. ומהו המזרח התיכון? ונתניהו דיבר על מזרח תיכון חדש. מה חדש? נכון. מה מתחדש כאן? מה, אתה רוצה להגיד שאם אתה מרסק את החמאס נהיה מזרח תיכון חדש? מה נהיה חדש? טוב, שאם אתה נכנס לצפון רצועת עזה, אז מה יקרה? מזרח התיכון ישתנה? אני לא יודע, כרגע זה לא ברור. כל הביטויים האלה הם לא ברורים. טוב, אז אני פה אומר, יש פה שני דברים, יש פה הסברה כלפי חוץ והסברה כלפי פנים. עכשיו אני רוצה לחזור לנושא של הסברה כלפי חוץ. ואני גם ישבתי אתמול עם בן החורג הגדול שלי, ודיברנו גם, הוא הראה לי כל מיני ערוצים ב... אינסטגרם, כן, שמפרסמים דברים נוראים על ישראל, ויש, ברור שלתעמולה הפלסטינאית יש הרבה מאוד ערוצים שהיא מופצת בהם, וזה משפיע באירופה, אנחנו רואים את זה. אבל אתה, אני רוצה לחזור למה שאתה אומר. אתה אומר למעשה שלנו קשה בכלל להגיע לזירה הזאת ולהסביר את עצמנו, כי אנחנו לא יכולים להסביר גם לעולם וגם לנו מה אנחנו בפועל רוצים. נכון, עכשיו לגבי העניין הזה שמה שהראה לך, תראה, אני לא מקבל, אני יודע שזאת גישה די מקובלת, הטענה שמנצחים מלחמות בתקשורת, אני לא מקבל את התזה הזאת. אני חושב שאם אנחנו נחושים ויודעים מה אנחנו רוצים לעשות, כל התעמולה הזאת לא יכולה, אנחנו יכולים לצפצף עליה, במובן מסוים. צריך להיות מסבר, אני לא אומר שלא צריך להילבק בזה. לא, לא, אתה, אף אחד לא יעצור אותך. חי חיים, אנחנו נלחמים על החיים שלנו. מישהו יעצור אותנו? מישהו יעצור אותנו? מי יעצור אותנו? אנחנו נצפצף פשוט. ולמדינות, ואנחנו גם במובן מסוים נצפצף על האמריקנים. מה אנחנו, תשמע, אתה מעלה בדעתך שאנחנו נפסיק את הפעולה הזאת בגלל תעמולה, שאנחנו מדברים איתך כאן על זה שזה בנפשנו, שזה מלחמת העולם, מלחמת העצמאות בשנייה, איך אנחנו יכולים בכלל להפסיק את זה? ולכן שאתה ממוקד מטרה, ויש, ואני אתן לך משהו, יש למדינות הרבה מאוד חופש פעולה. הרבה מאוד חופש פעולה. ואתה מבין, העולם יכול לסעור מסביבך, אם אתה ממוקד, אף אחד לא יעצור אותך, שזה בנפשך פשוט. ולכן אני לא מייחס, אני מוכרח לומר שאני, הם מצליחים, הם לא מצליחים, הכל בסדר. תיאבק בזה, תפרסם תמונות, תעשה מה שתעשה. אבל בשורה התחתונה, כשאתה יודע מה אתה רוצה, וזאת הבעיה, הסבבים הקודמים לא הופסקו בגלל תעמולה של הפלסטינאים. הם הופסקו מזה שאתה לא יודע מה לעשות, ואז אתה מבין, במובן מסוים לדעתי, אתה הזמנת את הלחץ הבינלאומי שיגמור עם זה. מה, לקטוש, מה אתה מנסה להשיג? מה אתה רוצה?
ברגע שאתה יודע מה אתה רוצה, ברגע שאתה יודע מה אתה רוצה, התעמולה אולי זה, אבל שום דבר לא יפריע לך. שום דבר. זה מין יש לה נחוש, אתה יודע, והכוחות כרגע נמצאים איתך, אתה חזק, יש לך את המדינה, ואני לדעתי יש לך מספיק חופש פעולה, גם במצב שבו הדת הקהל בעולם, והיא תתנגד, כן, והיא תתנגד. אני תשמע, הילדים שלנו נכנסים לעזה, הילדים שלנו, ואנחנו לא רוצים שהילדים שלנו יהיו קורבן שם לחבורה הזאת, ואנחנו נעשה מה שנדרש בשביל הכניסה שלהם תהיה חלקה. מה כאן הבעיה בכלל? מי אכפת לו מה שאומרים באירופה על הדברים האלה? תראה, אני חלקית מסכים איתך, אבל מצד שני, אתה יודע, אנחנו רואים שהלגיטימציה בסוף היא נותנת לך גם רוח גבית וגם אפשרות לעשות דברים. ואתה יודע, עם כל הכבוד, ישראל היא לא רוסיה אפילו, ואפילו רוסיה, שיכולה יותר לצפצף על כולם, יש לנו מספיק... יהיה הרבה מאוד בניסיון להסביר את עצמה. כן, תראה, מה שקורה כאן אין מה להסביר. אני לא חושב שזה נדרש כאן הסבר. מה שאתה צריך לומר זה מה... אבל אני עוד פעם, תשמע, בוא אני אקח עוד פעם, בלי, אני אומר הכל מעולה, הכל טוב, יש לנו הכל מעולה. למה אין לנו בכלל מישהו שנגיד, כמו שיש את דובר צהל, שדרך אגב עושה עבודה, אני לא יודע, יש חלק כתבו, עושה עבודה טובה, אני אומר, הוא עושה עבודה בסדר, אבל כפי שהצבא יודע לעשות, כן? הם מוצאים הודעות כאלה בסגנון שנות ה-70, כן, תקפנו ככה וככה מספר מטרות, הכל טוב ויפה, אבל הדברים האלה הם לא יכולים ממש לעבוד בזירה בינלאומית כמאבק על התודעה של אנשים, למרות שדרך אגב לגבי בית חולים, אני סיפור הזה שהעזתים ניסו להפיל על ישראל, שאנחנו פגענו בבית חולים, אני חושב שדובר צהל פעל יפה, מקצועי והוציא חומרים טובים, מה שכן, חבל שהחומרים האלה לא הגיעו לאן שהם צריכים להגיע, כי אין לנו אחר כך מערך הסברה שיתמוך בזה. אבל למה שלא תהיה לנו צוות שידבר כל ערב, ידברו עם העיתונאים, יביאו חומרים, יכינו עם חומרים. אתה יודע מה הכי טוב היום? העולם היום השתנה. רוב התקשורת נעשית ברשתות חברתיות ובטלגרם, ואפילו לא במדיה המקובלת. לכן, אם אתה מכין חומר שהוא טוב, קטן, קליל, שהוא ירוץ לבד בערוצי הטלגרם, ואני רואה שחמאס עושה את זה, חיזבאללה עושה את זה, ולנו יש רק את הדברים שדובר צהל מוציא. שאני לא אגיד את זה, אבל אני אומר, זה לא מספיק. אני מסכים איתך לגבי, לדעתי צריכה להיות הופעה מסודרת כל ערב, של לא דוברות, של דוברות שמענה אולי לשאלות של זה, אבל גם לגבי האירוע שקרה עם הבית חולים, אני חושב שהתגובה של ישראל הייתה במובן, אני רואה אותה כבעייתית, אירועים, זה לא ישראל עשתה והיא צריכה כמובן, היא לא צריכה לקחת על עצמת, אבל אנחנו מתנהגים כאילו אירוע כזה הוא לא אפשרי, ואירוע כזה הוא אפשרי, שאנחנו נפגע במתכוון או לא, במתכוון באוכלוסייה האזרחית גדולה, והכניסה להיסטריה והכחשה וכל הדברים האלה היא בעייתית, אני חוזר ואומר אותם, אנחנו נמצאים במלחמה, ואנחנו נחושים לעשות הכל בשביל לנצח, ולפעמים יקרה דבר כזה שבית חולים יפצץ, או של אוכלוסייה אזרחית, לא יודע, זה יקרה, זה יכול לקרות, ולכן אנחנו לא צריכים להיות היסטרים לגבי הדבר הזה, אנחנו צריכים להכחיש, אם אנחנו לא עשינו את זה, לא צריך לקחת לעצמנו דבר שלא עשינו, אבל התגובה היא כזאת שכאילו, וואו, אם אנחנו עשינו את זה, אנחנו לא יודע מה צריך לקרות, אנחנו צריכים להפסיק את המבצע, או אנחנו צריכים, וזה לא, זה, מה שצריך לראות זה קצת יותר הכרה בזה, שדברים כאלה יקרו במשך המערכה הזאת. כן, עכשיו אני לא יכול לא לשאול אותך, עוד פעם, מה לדעתך באמת אנחנו צריכים לעשות, ואני רוצה לאתגר אותך, כי אתה עוד פעם, אני מכיר את הדעות שלך, כן, זה לא סוד, אני חושב שגם הרבה אנשים שצופים בערוץ, מכירים את הדעות שלך, ו... השאלה היא עוד פעם, האם היום, במצב הנוכחי, אתה עדיין חושב שמדינה אחת היא אפשרית? זאת אומרת, האם היום עדיין הרפובליקה שאתה מדבר עליה, המדינה אחת הזאת, האם היא אפשרית, והאם, לא רק אני מדבר מבחינה טכנית, האם היא אפשרית, האם אנשים רוצים לחיות עם, אתה יודע, אוכלוסייה שמוכנה לעשות דברים כאלה כפי ש... אוקיי, אז בוא נתחיל קודם לגבי העניין הזה, מה האלטרנטיבה? קודם תגיד לי מה עם הרפובליקה, אלטרנטיבה? אז רגע, נתחיל קודם, לא, אבל צריך קודם לשאול מה האלטרנטיבה, אם יש אלטרנטיבות, תראה,
הארץ הזאת, הארץ, ארץ ישראל, חיים במוסלמים, חיים במוסלמים, בעובדה. ועכשיו מה האלטרנטיבה שמוצעת כאן למדינה אחת? אני מבין שהנושא של שתי מדינות ושני עמים ירד מהפרק, אני לא מעלה, בצורה שבה הוא הוצג, תכף אולי נוכל לדבר, אולי זה יכול לו בצורה אחרת, אבל בצורה הזו לחלק את הגדה המערבית של ירדן לשתי מדינות, אני לא מאמין היום, אבל אי אפשר לדעת על הישראלים, זה יכול עוד חודש להשתנות, שמישהו עוד בכלל משתעשע ברעיון הזה. מפני שאם אנחנו נאפשר מדינה פלסטינאית בגדה המערבית של הירדן, כן? מה שקרה באז היה משחק ילדים למה שיקרה אז. כן? ולכן העניין הזה עד הפרק. עכשיו, לגבי השאל, ולכן הרעיון של המדינה אחת הוא לדעתי בלתי נמנע. הוא בלתי נמנע, מבחינה פשוט של אנחנו חיים כאן, יש מדינה, ויכולה להיות רק מדינה אחת בעבר הירדן המערבי. עכשיו לגבי השאלה אם איך אפשר לחיות, או אם אנשים אחרי האירוע הזה, אתה בכלל חושב שקודם כל אירועים מסוג הזה בוודאי שמשיגים את, אחורה את הרעיונות מהסוג הזה. אבל תראה, גם אם אתה אומר לי שאתה לא יכול לחיות עם האנשים האלה, אז תשמע, אז מה המסקנה? אני חוזר, אז המסקנה, יש מסקנות, ואנחנו דיברנו על זה, יש מסקנה של הגליה, של גירוש. אני לא יודע, אני לא יודע מה להגיד לך. שום דבר לא צריך להידחות על הסף, ואני אומר את זה בצורה הכי, שום דבר לא צריך להידחות על הסף, אבל אני לא חושב, קודם כל, הרעיון הזה לדעתי הוא לא ישים פשוט, הוא גם לא ישים, ואני לא חושב שאתה צריך לנקוד בו. זאת אומרת, הרעיון, אני מעדיף את הרעיון של המדינה האחת, ולגבי הרוע שנתגלה כאן, תראה, הסיבה לדעתי עוד פעם, עוד פעם, אני מדבר לכם בצורה זהירה, לדעתי הבעיה של מה שאנחנו רואים כפלסטינאים, והרוע שנמצא בהם, היא לא בעיה של משהו שמובנה לתוך האישיות הפלסטינית, או האישיות הערבית, אני לא חושב שזה נכון. כלומר, מה שקרה כאן, הוא בעיקר אנשים שחיים במצב של היעדר, שאני קורא לו היעדר שלטון. קודם כל, יש בוודאי את הבסיס המוסלמי והערבי לכל הדברים האלה, חברה מסורתית, זה בוודאי קיים, ושנאה שבאה מהאסלאם, אבל בגדול, מה שהציבור הפלסטיני בארץ ישראל חווה, מאז בוא הציונות בעצם, או אחרי שהבריטים עזבו, זה לחיות בסופו של דבר, או לפחות מ-67, בוא נגיד ככה, במצב של היעדר שלטון. לא היה שלטון אפקטיבי על הציבור הזה. יש לי שאלה אליך כהיסטוריון שעוסק בנושא. אתה יודע, הרבה אנשים שונאים אותנו בעולם, כי אנחנו, מבחינת אירופאים, אנחנו סוג של קולוניאליזם, המשך של אותו קולוניאליזם אירופאי, אתה יודע, בא איש הלבן, ותפס... אני לא קולוניאליסט, תפס אדמה של אנשים... כן, אבל זה בדיוק השטויות. לא, רגע, אז אני רוצה באמת שאתה אולי תיתן הסבר, אתה יודע, אנחנו מדברים על הסברה. אנחנו באמת קולוניאליסטים לדעתך? לא, אנחנו לא קולוניאליסטים, אנחנו גרים כאן, מה זאת אומרת? אנחנו חיים כאן. אבל גם אנשים בדרום אפריקה, בדרום רודזיה, נולדו וגרו שם. עדיין נחשבו קולוניאליסטים והשמידו אותם. כן. שאלה טובה. אני לא חושב שאנחנו קולוניאליסטים, כלומר אני חושב שזה הארץ שלנו. אני לא חושב שהדרום אפריקנים יכלו להכריז על דרום אפריקה כארץ שלהם, כמו שאנחנו יכולים להכריז על ארץ ישראל כארץ שלנו. לא חושב שזה אותו דבר. והעובדה שאנחנו לא מכריזים על ארץ ישראל כארץ שלנו, זה הפק שלנו בעצם. הרי כל הסיפור של קיומה של עזה, הוא בדיוק מתחיל בזה שאנחנו, אם אתה לא רוצה לכבוש את עזה ולספח אותה, אז ארץ ישראל היא לא שלך. תשמע, אתה אומר את זה בעצם. אתה אומר לעולם, שכל מקום שיש בשמים המוסלמים בארץ ישראל, אתה לא מעוניין בו. באיזשהו מקום זה נאמר. אז אתה עושה את הרשות הפלסטינית, ואתה עושה את רצועת עזה, וזה עושה שטח A, שטח B, שטח D, ועושה חילופי שטחים. אתה לא אומר שארץ ישראל שלך. אתה מבין? ואם זה המסר שמועבר לעולם, אז זה המסר שמועבר לעולם, אז מה אתה עושה כאן בעצם? ובמובן מסוים, אני לא יודע אם אנחנו, כן, אנחנו באנו, ייסדנו כאן גטו יהודי בארץ ישראל, אמרנו בואו ניקח
הרי מהי המדינה היהודית כאן? כשאתה אומר שאתה יודע למה... המדינה היהודית היא בסך הכל חופפת את הציבור, את האנשים של היהודים בארץ ישראל, איפה שהם יושבים. איפה שיושבים יהודים, זה המדינה היהודית, וכל השאר לא מעניין אותנו. כל השאר זה, לא יודע מה, זה לא חוץ לארץ, עדיין יש כאלה, ואני אומר את זה גם לגבי הימין, זה לא רק שמאל. לימין הישראלי היום, למשיחים, להתאמר בן גביר, אין להם עניין בארץ ישראל. מה שמעניין אותם זה התנחלויות. התנחלויות זה איפה שאפשר לשבת לא של יהודים. ג'נין, שכם, עזה, הם לא, לא מעניין. כן, אף אחד לא מדבר היום על סיפוח במובן האמיתי של המילה. מדברים על סיפוח ההתיישבות הצעירה, לא יודע מה בכלל. אתה מבין? ועוד פעם אני חוזר לחוסר ההבנה. העולם לא יכול לקבל, להבין מין ישות כזו, שמתייחד. אי אפשר להבין את הדבר הזה, זה משהו, זה באמת התנחלות, אתה יודע מה, זה התנחלות מסוג הקולוניאליסטית, אגב תראה, המילה קולוניאליזם היא לא מילה רעה, היא לא מילה רעה בכך, גם הרצל ראה את עצמו כקולוניאליסט, וגם ז'בוטינסקי השתמש בביטוי הזה, זה לא, לא מילה רעה, זה לא מילה רעה, אבל הקולוניאליזם צריך להתבטל, ואין לי בעיה עם זה שיקראו לי קולוניאליסט, אני לא, אבל יש, אין לי בעיה, במיוחד בשביל העובדה שאני פשוט גר כאן, איך אתה, מה אתה בעצם עושה בשביל לרכוש את הארץ? ומסתבר שכל הרוח שלך של רכישת הארץ זה באמצעות התחלויות. זאת אומרת, אני יכול לשבת במקום מסוים והוא יהיה שלי. אתה לא מפעיל את האקט שמדינות מפתילות בדרך כלל לשייכות, וזה אקט הריבונות. אתה אומר, אני אתנחל פה, אני אתנחל שם, ואולי תבוא, אתה בכלל גם מזלזל בסיפור של הריבונות. אני אכיל את זה, שאומרים להכיל את הריבונות בשטחים, למה מתכוונים? לא בג'נין, בשכם או בחברון, מתכוונים על היישובים היהודיים, או איפה, על בסביבות שלהם. וזה קודם כל, תשמע, זה פנקסנות, זה בדיוק הבעיה כאן. זה היחס שלנו לארץ ישראל, ואני כתבתי על זה, הוא לא שונה מהיחס של יהודים בפולין לארץ פולניה. אתה מבין? אני רוצה לבדוק, מולך עוד תזה שלי. אוקיי. ותזה היא כזאת, אני אומר, לדעתי אנחנו פעם ראשונה אפשר להגיד שאנחנו לא נמצאים במאבק או במלחמה מול העולם הערבי. כן, ואני רואה את זה לדוגמה בדבר הזה שסעודיה מיירת הטילים שנורים לישראל מתימן, או טיל אחד או שניים, יש כל מיני דיווחים, אבל לא משנה, עצם העובדה שזה קורה. וגם אני ראיתי את איך סעודים התייחסו לאירוע, נגיד ככה בסדר, כן? יש גם תופעות שהן פחות טובות, כמו ארדואן שכל פעם, לא יודע, מדבר שטויות שם בפרלמנט, אבל לא משנה, אני לא יכול להגיד שזה כבר מלחמה מול העולם הערבי, כפי שהייתה ב-73 לדוגמה. היום מצב הוא יותר שיש לנו מאבק בין גושי, כן? ארצות הברית, סין, ואנחנו חלק מהגוש, גוש מערבי של ציר החופש, ציר החופש, וגם יש מדינות ערב שנמצאות איתנו באותו צד, ואז אנחנו איתם, ויש מדינות ערב שיש לנו איתם בעיה, נמצאים בצד אחר, כמו סוריה, כמו איראן, ואנחנו נלחמים איתם. אתה רואה את זה ככה גם? או כן, אני רוצה לומר, המאבק בעיניי הוא מאבק פנימי, הוא מאבק ארץ ישראלי, הוא מאבק בתוך ארץ ישראל, וזה לא דומה, ואני מסכים איתך לחלוטין. בואי אני אגיד לך משהו, שאם אתה לוקח את ההיסטוריה הציונית ואת ההתנגדות של הרוויזיוניסטים, של העצם, לחלוקת ארץ ישראל, הדבר שהם אמרו בין השאר, הם אמרו הרבה דברים, הוא אומר שהחלוקה יוצרת את המלחמה. כלומר, המחשבה שלהם שאם אתה לא, תשלוט בכל ארץ ישראל, תהיה מלחמה, ואני חושב שזה נכון. אני חושב שמ-48, קודם כל, תוכנית החלוקה, העובדה שהיהודים במרכאות קיבלו את תוכנית החלוקה, ומה שיצר את המלחמה בסופו של דבר זה החלוקה. ולכן מה שאנחנו נתקלים בה היום, תראה, זה יהיה קצת גס לומר את זה, אבל בעיות ואני חושב על מדינה אחת בסופו של דבר, זה משהו שהוא דומה יותר למלחמת אזרחים, מאשר למה שאנחנו מדברים על, נו, על מלחמה בין... אין, כל הרעיונות שעולים כאן, ודאי שאין לי מי לדבר, אין לי מי לדבר לא בגלל זה שהערבים הם פירי אדם, אלא אין לי מי שדבר מזה שאתה לא, אין לך מאבק בין ישויות לאומיות. אתה לא, ואבו מה זה, תמיד, הם לא אומה פשוט, ולכן אין, הדבר הזה הוא דבר פנימי, שקשור גם בזהות שלנו, באיזה מידה אנחנו מסוגלים לשם. אבל עזה היא לא סוג של מדינה?
אתה יודע, גם אם לא מושלמת, אבל זה סוג של מדינה. מה זה הדבר? איזה מדינה יש? אני לא מצליח להבין בכלל את הראש של הישראלים בכלל. מה זה הדבר הזה? איך עזה יכולה להיות מדינה בכלל? למה לא? מה מפריע לה להיות מדינה? שאין לה שליטה, שהיא לא יכולה לצאת לגמרי חופשי מהגבול אחד שלה, אבל יש לה עוד גבול. אז אין לה שדה תרופה, בסדר. למשל, אגב, בסדר, יש מדינות, אני מכיר עוד מדינות שאין שדה תרופה. לא, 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 זה לא הולך ככה. אתה לקחת שטח ארץ, שאין לה שום היסטוריה של מדינה ושל אומה. שטח של ארץ שלך. סגרת בתוכו 2 מיליון אנשים, ואתה קורא לזה מדינה? מה זה הדבר הזה? יש שם שלטון, תראה, בכל מקום שיש אנשים, יתארגן שלטון. יתארגן שלטון, אבל השלטון הזה של החמאס, אני לא יודע, הוא לא שלטון לאומי, הוא לא... אין, על מה מבוססת המדינה הזאת? על מה היא מבוססת? על האוכלוסייה? היא לא היא אוכלוסייה מדינית, היא אף פעם לא ידעה, היא לא רצתה מדינה. לא, זה לא אנשים ששאפו למדינה, נכון? הם לא שאפו למדינה, הם נמצאים שם פשוט. מה יש שם מאפיין של מדינה? ממשל, גם, אני לא בטוח שהממשל של חמאס הוא באמת אפשר להגיד לראות כממשל מדיני בכלל. אבל, ואז באים אליך ואומרים לך, תשמע, יש שם מדינה, וזה נוח לך להגיד שם שיש שם מדינה, מפני שאז אתה, מה שנקרא, סבבה מה שנקרא, הם אחראים, הם זה וזה. זה לא מדינה, זה איזשהו ארגון טרור, שהשתלט על שטח מסוים, לא, לא, שאתה אפשרת לו את הדבר הזה, ושיש שם אנשים על השטח הזה, והם כולם מחוברים, זה שמאשימים אותם באידיאולוגיה של החמאס, אני מניח שזה נכון פשוט, אבל זה מה שקורה, תראה, הרי לא ייתכן שבתוך ארץ ישראל, שאתה תראה, ישב ארגון, שיקים קייטנות נאציות, ואתה תעמוד מהצד ותגיד, זה לא ענייני, כן? הרי חלק, מה שיצר את הדבר הזה, בין השאר, זה הקייטנות הנאציות שהקים החמאס בעזה, כן? ובאים הישראלים החוכמולוגים, כן? הנאורים, אני לא יודע איך תקרא לזה, אומרים, שמה, זה לא ענייננו, זה שם. זה שם. ולכן כל הסיפור הזה של המדינה, וגם השטיפה האידיאולוגית, ואני חוזר עוד פעם למה שאמרתי קודם, איך נחיה עם האנשים, אני לא יודע, אני לא יודע איך תחיה אליהם. קודם כל, אתה צריך לשטוף את המוח שלהם בכיוון השני. אתה צריך להיכנס לעזה, להשתלט על מערכת החינוך שם. אין כאן מה לעשות. אותו דבר גם ברשות הפלסטינית, להעיף אותה לכל הרוחות. להשתלט על החינוך בארץ ישראל. ולעשות, כן, אינדוקטרינציה פשוט. אינדוקטרינציה מהדבר הזה שבו, אתה צריך לשלוט במסגדים. אתה צריך לשלוט במה שאנשי הדת אומרים. לזרוק כל אחד שסוטה לכלא. פשוט מאוד. וכאן, אני אומר עוד פעם, ברגע שאתה מתייחס אליהם כאל זרים, אז לא אכפת לך בעצם, וזה מה שקרה כאן. אבל בעיקר בשביל לעשות את כל הדברים, אתה צריך לשלוט מהמרכז. גם תראה גם איך אתה מגיב היום ביהודה ושומרון. איך אתה מגיב? יוצאים גדודים של חיילים שלנו מהשטח היהודי לשטח הפלסטיני, ועושים דברים. לא, לא. לא, לא, אתה צריך להגיב מלמעלה. כלומר, השלטון שלך, אתה צריך לדעתי לסלק את הרשות הפלסטינית באיזושהי צורה, אני לא יודע איך עושים את זה, לסלק אותה ולשלוט במקומה, והחיילים שלך לא צריכים להגיע מתל אביב או אני לא יודע מאיפה, מה הם, הם צריכים להיות שם, באופן קבוע, כמו ששלטון ריבוני נוהג. אתה לא אמור לעשות מסעות, אני לא יודע איך לקרוא להם, מסעות ענישה לפלסטינית, שכם היא צריכה, אמורה להיות שלך, ואתה לא עושה מסעות ענישה לתוך שטח שהוא שלך. אתה פועל בצורה אחרת. ולכן שאני, תסלח לי, שאני צופה בפטריוטים, ואני רואה את הדבר הזה שהם מדברים על התגובות ביהודה ושומרון, אז הם מדברים על מסעות ענישה בסופו של דבר. זה לא יחס של אומה או של עם לארץ שלו. אתה מבין? זה, במובן הזה זה דומה אגב למה שקרה בדרום אפריקה, אני מסכים איתך. שאתה עושה מסעות ענישה לתוך ה... אני לא אמור לעשות מסעות ענישה, ואני אומר הרבה, אני רוצה לשלוט, שיהיה ברור. אני אומר לא לעשות דברים, אני אומר צריך לשלוט, אבל בצורה מוחלטת, לא באמצעות מסעות ענישה, אלא באמצעות שלטון מוחלט, כמו שמדינה ריבונית עושה. כן, ברור. ורק שאלה, אם נגיד אנחנו נחיל עכשיו ריבונות, לא יודע, על עזה, על יהודה ושומרון,
ועולם לא יכיר בזה. נגיד את זה ככה. מה תעשה אז? בסדר, הכרזנו עצמות. אנחנו הכרזנו על רמת הגולן כשטח בריבונות ישראל. אף אחד לא מכיר. אגב, אומרים שזאת מלחמת העצמאות השנייה ישר. זו דוגמה, כשאתה נלחם מלחמת עצמאות, אתה צריך נלחם על ארץ. העצמאות היא של עם ושל ארץ בסופו של דבר. וזאת הזדמנות קודם כל. העולם לא יכיר. קודם כל אנחנו צריכים להחזיר את התזה הזאת של ארץ ישראל אחת מהירדן ועד הים. להחזיר אותה לדיון. אני לא יודע, אין לי תשובה כרגע לשאלה שלך. העולם לא יכיר, העולם גם לא מכיר בהתנחלויות ועשינו אותן, כן? אתה, וכאן, יש כאן כמובן שאלות, ואני אומר, להעלות את זה עכשיו אחרי הטירוף שקרה כאן, זה שאלות, זה בעיה, אבל בכל זאת נעלה אותה. מה תהיה התגובה, עזוב כרגע את התגובה של העולם, מה תהיה התגובה של האנשים המחולים כאן פלסטינאים הדבר הזה? זו השאלה החשובה יותר. אני לא בטוח שתהיה דחייה טוטלית של הדבר הזה, להפך, עד לפני האירוע ביום שבת, לפני שבועיים, הייתי אומר לך שמרבית הפלסטינים מעוניינים בפתרון המדינה אחת. אני גם היום חושב שהם מעוניינים, השאלה שהישראלים האלים, כן, הם ישמידו אותנו בכל הדברים האלה, אני לא מבטל את זה. אני לא מבטל את ההיסוסים ואת הפחדים של הישראלים. מה שצריך אבל כן לעשות זה לדון בפתרון הזה. צריך להעלות אותו על סדר היום, מפני שפתרונות אחרים אין, כרגע אני לא רואה. כרגע אני לא רואה, אני לא רוצה להגיד אין. אין, כרגע אני לא רואה פתרון. ובמובן מסוים זה הכל נמצא בידינו. מה שאני אומר כאן, זה הכל בידינו. אתה לא, אתה יכול למכות ביוזמה חד צדדית. אתה לא צריך לשאול אף אחד. העולם לא יסכים, העולם כן יסכים, הכל בסדר. העולם לא יסכים לזה שהעולם נעוץ ברעיון של שתי מדינות, ובזה שיש אומה פלסטינית מדוכאת. אבל אם יתברר שלמשל להרביע שטחים, ואני אומר עוד פעם, לא מתנגדים לדבר הזה, אז אולי זה יראה אחרת על ידי העולם, אני לא יודע, אבל קודם כל אנחנו צריכים עוד פעם, אנחנו צריכים קודם כל להגיד מה אנחנו רוצים. עזוב כרגע אם זה... אז רגע, אז אני ככה שואל אותך כדוקטור מקמבריץ', התוכנית שלך, אם אני מבין נכון, תוכנית שלך, אתה ראש ממשלה, אתה מה, אתה נכנס לעזה, אתה נכנס לגמרי ליהודה ושמרון, אתה מצרף את הכל לישראל, אתה מכיל ריבונות, ככה אני מבין את זה, נכון? זאת התוכנית שלך. ואתה נותן זכויות לאוכלוסייה. רגע, לאט לאט, לאט לאט. צריך להיות תהליך. התהליך הוא, מה שאני קורא ישראליזציה של האזורים האלה. צריך להיות תהליך של ישראליזציה. שהיא תהיה כפויה במובן מסוים. כלומר, היא תכלול. קודם כל, אני משתלט על כל המערכות. כאן אין חוכמות, אתה חייב להשתלט על כל המערכות האידיאולוגיות. על משרד החינוך, על בתי המסגדים, כל הדברים האלה בשליטה ישראלית, ואתה מתחיל בתהליך של ישראליזציה, זה יכול לקחת שנים, אני לא אומר שמיד אתה מעניק זכויות הצבעה וכל הדברים, אין אף אשר פעם אולי הייתי אומר את זה, היום אני לא אגיד את זה, בוודאי בלתי אפשרי, זה בוודאי בלתי אפשרי. ולראות, תראה, אני לא אומר, לא יודע אם תצליח, מה יכול להיות רע בזה אגב? נניח, אתה יודע מה, נניח שזה ייקשן, מה יכול להיות רע בזה שילדי... נו, הילדים ביהודה ושומרון ואז יקבלו חינוך טוב. מה יכול להיות רע בזה? או שיזרקו את כל האסלאמיסטים לכלא. מה רע בזה? מה יהיה רע בדבר הזה? זה לא יהיה רע בשבילם. אתה לא עושה דברים רעים בשבילם, אבל יכול להיות שזה לא יעבוד. אני כאן לחלוטין אחרי האירועים האלה, שמה, אתה צריך להיות צנוע. אני לא יודע. ואז יעלו אולי שאלות מהסוג שלך, שאתה מעלה, שאתה אוהב לדבר עליהם. כן? אנשים, תראה, אנשים לא יכולים לחיות ללא שלטון. אין דבר כזה, כלומר, ולכן אם אתה לא כולל את הפלסטינים בתוך ישראל, אתה צריך להגיד איפה הם ייכללו. הם צריכים מדינה. מדינה משלהם לא תהיה. אנחנו, לפחות לא בצורה שמוצעת היום. לפחות לא בצורה ש... יש האופציה, אתה יודע, האופציה בזמנו, שדיברו על מדינה פלסטינאית, אריק שרון, או לא, הוויזיוניסטים. או אני, הם דיברו על מדינה פלסטינאית שהבירה שלה תהיה רבת עמון, בחלק ארץ ישראל המזרחית, שהם גם ראו אותה כשאלה, צריך להבין. הם ראו בזה ויתור, כלומר ברגע שהם אומרים, מדברים על ירדן, על מדינה פלסטינית שבירתה היא רבת עמון, הם מבטרים על הגדה המזרחית של הירדן, שהם ראו אותה גם כחלק מישראל. עכשיו, אם
מדינה פלסטינית מהסוג הזה, זה משהו שונה. מפני שאז הסכסוך בין ישראל לבין הפלסטינים הופך להיות איזשהו סכסוך של גבולות, בין מדינה שבירתה ירושלים למדינה שבירתה רבת עמון, ואז יכול להיות שאפשר להציע לפלסטינאים בשווי השטחים, לשאול אותם אם הם רוצים להיות אזרחים של המדינה העבר ירדינית או המדינה הישראלית, אין לי ספק אגב מה תהיה התשובה שלהם, אבל נעזוב את זה כרגע. במובן הזה, אם אתה רוצה ללכת לכיוון הזה של מדינה פלסטינאית, אולי יש על מה לדבר, אבל אי אפשר, המצב הנוכחי הוא בלתי אפשרי. המצב הנוכחי הוא שבו הציבור ביהודה ושומרון, הציבור המוסלמי ביהודה ושומרון, הוא ללא שלטון, הוא מתכון לקטסטרופה, פשוט כמו שהיה בעזה. בעזה לא היה שלטון, לא הייתה מדינה. איזה מדינה מצמיחה, אתה מכיר מדינה שמצמיחה דבר כזה? זה מדינה, זה לא מדינה, זה... מדינה נאצית, יכולה להצמיח משהו. כן, נכון, נכון. אתה יודע, בשילוב האסלאם הקיצוני, אידיאולוגיה קיצונית. אבל, אוקיי, אני חושב שאגב שהבעיה, גם בעזה, תשמע, אני אגיד לך את זה בצורה הבוטה ביותר, מדובר באספסוף. מדובר באספסוף. ואני לא אומר את זה בהכרח לרעה, ואני כמובן, אספסוף זה אנשים שלא נשלטים. ובמקרה כזה, וברגע שיש לך אספסוף, אז אתה, אז כל דבר יכול, אז הכל אפשרי, אז הכל אפשרי. עכשיו, אתה תשלוט בעזה, אני אומר עוד פעם, תשלוט 10 שנים, תשלוט 20 שנה, זה בנפשך, מה זאת אומרת? כמה שנצטרך נשלוט שם. כמה שנצטרך. כן. אבל הוא אומר לך גלנט, זה לא יאומן פשוט. אומר לך גלנט, שר הביטחון, שיש לו תוכנית של 3 שלבים, כיבוש הרצועה וכל... והשלב השלישי זה הפרדת השלטון הצבאי מהשלטון האזרחי. שבו אנחנו נסיר מעל עצמנו לאחריות, זה לא יכול לעבוד דבר כזה. אם אתה לא אחראי לחלק האזרחי, אתה גם לא תקבל את הביטחון, לא יהיה לך ביטחון. ושהחלק האזרחי כולל למה שאמרנו, השתלטות על מערכת החינוך, על מערכת הדת, כל הדברים האלה, אם אתה לא תשלוט בדבר, אז ברגע שאתה אומר, ואז אנחנו חוזרים למה שדיברנו בהתחלה, כלומר שהמצב יחזור, בקיצור, גם מה שגלנט אומר, אחרי שהשתלטת על הרצועה ושילמת מחיר כל כך יקר, אתה מעביר את השלטון האזרחי, למי? למי אתה מעביר אותו? לאותם אנשים שבסופו של דבר, תראה, החמאס צמח תחת שלטון צבאי ישראלי, לא? הרי בסופו של דבר, החמאס, איפה הוא צמח? הוא צמח תחת שלטון צבאי ישראלי, תחת שלטון הכיבוש, מפני שאתה גם אז ויתרת בעצם על החלק האזרחי. גם אז ויתרת על החלק האזרחי. ולכן הכיבוש, ההחלטיות לגבי הכיבוש, הישראלים צריכים להבין שהם שילמו מחיר, המחיר שהם, מה הסיבה שהם שילמו מחיר כזה כבד? וזה אני לא בטוח שאחרי התוכנית שגלנט למשל אמר, אני לא בטוח שהוא מבין את זה. ולכן אנחנו חוזרים עוד פעם של המבצע בעצם, אין מטרות. אין מטרות. מה שגלנט אמר בסופו של דבר, הוא מחזיר אותנו לאותה משבצת שממנה יצאנו. אוקיי, ברור. ואתה חושב שאם ישראל, אני לא יודע, תשנה את תדמית, מישהו בעולם, לא יודע, ישנה את דעתו, כי הרבה אנשים היום בצד שלנו, אתה יודע, מיואשים מניסיונות להסביר לעולם את עצמנו. כי אנחנו רואים מה שאנחנו לא עושים, וגם אני ראיתי עכשיו זוועות באינסטגרם שהם מדברים על ישראל, אתה רואה כאילו, אתה אומר, אנשים האלה אטומים לגמרי, והם... אבל עזוב אותם, עזוב אותם. זה לא יעזור לנו, שום דבר לא יעזור לנו. אנחנו חשובים, הם לא חשובים, הם יגידו מה שהם יגידו. אנחנו קודם כל, תראה, שאתה רוצה להשיג משהו, ואתה נכשל, זה דבר אחד, אבל אתה לא יודע מה אתה רוצה. כלומר, זאת הבעיה. אם אתה קודם כל תגיד מה אתה רוצה, אתה רוצה ארץ ישראל אחת, אתה תגיד... לא תצליח להשיג אותה, אתה יודע שנכשלת, אבל אתה לא אומר מה אתה רוצה. ולכן, לדעתי, הדברים האלה לא חשובים, כל הרעשים בעולם, עם כל השנאה והכל, זה לא חשוב, זה כקליפת השום ברגע שאתה יודע מה אתה רוצה. ברגע שאתה יודע, ויכול להיות, ואם זה יכשיל, אני נוכל להגיד, תשמע, רצינו, לא הצלחנו. אבל אתה לא אומר, אתה לא רוצה, אתה מראש, אתה לא יודע מה אתה עושה. ואז אתה נקלע, לדברים האלה, ובאמת הם שמתירים אותך חסר עונים, כן, מפני שאין לך איך להילחם בהם. טוב, משה, אני חושב שאתה די ברור, כמו תמיד. תודה. אני, האמת שאני, אתה יודע, שאני סך הכל, כל הזמן הייתי חסיד גדול מאוד שלך, ואני חייב להגיד, האירועים האחרונים קצת
אני לא יודע. אגב, גם אני לא בטוח שאני חסיד גדול של עצמי. כן, קשה קצת לחשוב על הרעיונות של מדינה אחת שאתה רואה את הזוועות האלה, וגם זה לא רק עניין של יכולים, לא יכולים, השאלה, אני לא יודע אם אני רוצה להיות עם אנשים כאלה באותה מדינה, זה גם שאלה... אתה לא, השאלה, אם אתה לא רוצה להיות עם אנשים כאלה באותה מדינה, אז צריך לשאול אם אתה רוצה מדינה. זה בדיוק הבעיה, אתה מבין? הרעיון, עוד פעם, מה זה גם אנשים כאלה? אני מכיר ערבים, בישראל למשל, אני לא חושב שם אנשים כאלה. מה זה אנשים כאלה? אנחנו נתקלנו כאן באמת במשהו, כן? אבל צריך לראות גם את הנסיבות, לא במובן החיובי, אלא איך נוצר המשהו הזה. אנחנו בודדנו את הרצועה במשך עשרות שנים, אנחנו נתנו שם לאנשים לפתח קייטנות, אגב, גם אני מבין שגם כאן יש כל מיני קייטנות מהסוג הזה. כן, זה לא רק ברצועה, זה לא רק ברצועה בכלל, זה לא רק ברצועה בכלל, זה גם בגדה, זה מתרחש, גם בתוך ישראל. אני רוצה להגיד לך משהו נוסף, שאחת הסיבות שאנחנו, ואני אגיד לך את זה, אנחנו נותנים לדבר הזה להתפתח, גם בגלל זה שזה, מה שאני אקרא, עונה לצרכים שלנו, של הבידוד, אנחנו מעניינים בבידוד הזה, אנחנו מעניינים בבידוד בין יהודים לערבים, והסיבה שאנחנו נותנים לזה להתפתח היא גם שזה משרת את הבידול. תבין שיש כאן תחרות, אז מה זה הסברה הישראלית והסברה הפלסטינית? מי יותר מנוון? גם להם לדעתי אין שום... ואנחנו רוצים לזכות בנקודות בתחרות מי יותר מנוון. ויכול להיות שאנחנו זוכים בהם, לאור האירועים האחרונים, אבל זה לא מוציא אותנו לשום פתרון. טוב, גישה שלך באמת מאוד מעניינת, לכן אני כל פעם גם חוזר אליך. גם על כוס קפה וגם עכשיו דיברנו בשידור. כן. שזה בהחלט... בוא נגיד ככה, שכמו שאתה אמרת, אני הרבה פחות בטוח בעצמי, לא בגלל הסיבות שאתה אומר, אלא בשם הריאליות, איך שהציבור הישראלי יוכל לקבל רעיונות כאלה עכשיו. זה בעיה רצינית, זה נכון, אחרי האירועים האלה, אבל אוקיי. אני... תראה, קרה פה דבר, אתה יודע, אנחנו נכון, לא יכולים להגיד דבר. שלא קרה שום דבר, קרה פה... אבל תראה, הנאצים, תסלח לי, אבל הגרמנים עשו דברים הרבה יותר גרועים. וכל גרמניה הייתה נאצית, אחרי מלחמת העולם השנייה, ותוך העשור היא הפכה להיות משהו אחר, למרות שכל הנאצים עדיין נשארו בה. ולכן, זה לא אותו דבר, זה לא אותו סוג של אוכלוסייה, אבל עדיין כן, עדיין זה כן אותו דבר. אם גרמניה... כן, הייתה... אני חושב שזה נושא כבד שאתה מעלה עכשיו באמת, איך הצליחו את הגרמניה הנאצית להפוך למדינה, חזרה למדינה אירופאית רגילה. בסימן שאלה אגב, כן. כן, yeah. והאם זה יכול להיות גם פה? יפה. לא יודע, זה, יש פה שוני אני חושב גם, זה לא זהה, יש תרבות אירופאית שיש לה... אני רק מנסה להראות שכשאתה גדל תחת שלטון אחר, אתה יכול להשיג שינויים באוכלוסיות פשוט. אתה יכול להשיג... זאת הטענה היחידה שלי לגבי הדבר הזה. אני מאמין, אני פשיסט, אני מאמין גדול במדינה. אני חושב שמדינות יכולות לעשות דברים. אל תגיד, אני פשיסט. מה אכפת לי? אנחנו בשידור חי. אוקיי. יש לנו, דרך אגב, 140 צופים בלייב, וגם אחרים כנראה נראו. חלק אנשים אומרים, איזה מוזר משה, מה נסגר איתו? יפה. מה נסגר איתי? נו, מה אני יכול לעשות? תשמע, אתה מדבר, אתה, מה שאתה עושה, אני אומר זה לזכותך, אתה בין הבודדים שאתה מעורר איזושהי מחשבה, שיח, ואני לא יודע אם אתה צודק, באמת, אני לא... גם אני לא יודע אם אני צודק. במיוחד במצב הנוכחי, אבל אני חושב שעצם זה שאתה מכריח אותנו לחשוב, זה טוב. אבל תשמע, אתה לא חושב שהמצב הנוכחי פשט את הרגל? אני חושב שמזמן כבר חשבתי שזה פשוט, מה שאנחנו עושים זה פשיטת רגל מוחלט. אז אני שואל אותך, מי מציע הצעות אחרות? אם אתה שמעת הצעות אחרות? לא, יש היום כמה הצעות, יש היום כמה הצעות. אני חושב שאנחנו אולי יחד איתך נעשה שיחות עם עוד אנשים, אולי אפילו נקלור לשיחה עם פייגלין ונראה מה הוא אומר לנו. אבל אני לא שואל... אני חושב שכן יש היום הצעות, יש היום הצעות שרצות, אני חושב שהמצב, אנשים... דיברנו אז עם קידר, עם מרדכי קידר דיברנו. גם עם קידר היום יש מחשבה שברור שהמצב הזה, כשאנחנו הגענו אליו, ואם אנחנו נמשיך לעשות אותו דבר מאותו דבר, אז כנראה זה המצבים שנגיע אליהם. אז צריך, ברור שצריך לשנות. ולכן אני גם חושב שהקול שלך הוא מאוד חשוב, כי הוא קול באמת, הוא שונה, והוא מכריח אותנו לחשוב
וזה מה שאנחנו צריכים. אבל כאן קרה משהו, תשמע, כאשר הישראלים מדברים במונחים של מלחמת העצמאות השנייה, אז יש בזה משהו שבעצם, נו, אומר שאולי, אולי, אם הם רציניים, אם הם רציניים, אז הזמן לשאול באמת שאלות היסוד האלה. אם אתה נלחם מלחמת העצמאות, על מה אתה נלחם? מה אתה רוצה? אגב, מי הוא העם שלך? זה לא דיברנו. כן, מי הוא העם שמשתחרר? טוב, בסדר, אנחנו התחלנו בכלל לדבר על ההסברה, כי אני חושב שזה גם נושא ש... איך אפשר להסביר אותנו, ולמה העולם לא מבין אותנו? עזוב, עזוב, אני לא, אני לא... אתה אסביר, תיקח טכנאי, תיקח איש רשתות, אני לא... אתה לא יכול להסביר, אמרת לך עוד פעם, אתה תתחיל מזה שתבהיר לעולם מה אתה רוצה. מה אתה רוצה לעשות עם השטחים? למשל, מה אתה רוצה לעשות עם השטחים? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה שם? אתה לא בא ואומר לעולם, אני רוצה לספח את השטחים. אנשים גם כותבים לך, אלכס, נחמד לשמוע את משה ברנט, הוא אומר דברים מעניינים. תודה. יש ויש. מישהו שואל שאלה, מה באמת... אנשים אומרים, אנחנו רק נמצאים בהתחלה, אולי מלחמה מול חיזבולה והרבה שינויים, ואולי כל הדברים השתנו. אני חושב שזה נכון, אנחנו, אין לנו יכולת נכון. לנווה את העתיד, אנחנו צריכים לראות מה יקרה, כמובן. לא, אבל עדיין, אנחנו לא צריכים לנווה את העתיד, מה שאני אומר זה רק שנגיד מה אנחנו רוצים. מה אנחנו רוצים? מה אתה רוצה, מה אתה רוצה מהשטחים? תגיד לעולם שאתה רוצה לספח אותם. תגיד, זה אני מבין, זה אני מבין. אני רוצה לשמוע מדיניות בלי קשר לדברים חיצוניים שמתרחשים. מה אנחנו באמת רוצים? נכון, נכון. נכון, ואנחנו רואים שאתה, אתה יודע, מתנגדים אליך מכל הקצוות, גם בשמאל, לא יודע, בשמאל, גם בימין. לא, אני לא יודע, היום, אגב, השמאל שותק היום. גם ימין שותק, גם הימין די שותק. נכון, אבל תראה... אבל זה טבעי במצב כזה של מלחמה. כן, אבל כל התומכים של המדינה הפלסטינית, תשמע, נעלמו דום פשוט. האירוע הזה חיסל לחלוטין, לדעתי, אם הוא לא חיסל, אז אני לא יודע מה יחסל, חיסל את הסיפור של המדינה הפלסטינית, אני אומר, של אבו מאזן, חיסל את הסיפור הזה, זה לא, כן, זה, לדעתי הוא גם היה מחוסל קודם, אבל זה גמר אותו לחלוטין. טוב, דוקטור משה... וגם הימין, אני מסכים איתך אגב, גם לימין אין תשובות, זה דיברנו, כן. דוקטור משה ברנט, עוד פעם, לא פעם אחרונה, אני מקווה בקרוב נגיד אותך עוד פעם. תודה רבה לך. תודה רבה בכיף, לכל בכיף. הצופים ולכל הצופים בלייב, והלוואי ונזכה לימים טובים יותר. בחיי. ביי ביי.